understand what I said, but It's okay. La rencontre avec Madame la ministre de l'économie et de l'industrie d'Israël, Orna Barbivaï, s'inscrit dans le cadre de la mise en œuvre de la déclaration conjointe signée le 22 décembre 2020 à Rabat, dans laquelle les deux pays manifestent leur volonté de promouvoir une coopération économique bilatérale dynamique et innovante dans les domaines du commerce, de la finance et de l'investissement, ainsi qu'en matière d'innovation et de technologie. ביקורה של גברת השרה למסחר ולתעשייה אורנה ברביבאי היא נכללת במסגרת היישום של הצהרת הכוונות שנחתמה היום 22 בדצמבר 2020 ברבת. במסגרתה שתי המדינות מביעות את כוונתן לקדם את שיתוף הפעולה הכלכלי והבילטרלי בצורה דינמית וחדשנית בתחומי הסחר, הפיננסים וההשקעות, כמו גם בתחום הפיתוח והטכנולוגיה. C'est une rencontre fondatrice qui nous a offert la possibilité d'identifier les domaines et les pistes de collaboration et de partenariat industriel et commercial bilatéral. זהו תחום יסוד שמציע לנו אפשרויות לזהות את תחומי הקידום של שיתוף הפעולה והעבודה המשותפת בתעשייה ובסחר הבילטרלי. L'accord de coopération économique et commerciale que nous venons de signer aujourd'hui n'est qu'une première étape sur le chemin de notre partenariat que nous voulons intense, fructueux et mutuellement bénéfique. ההסכם לשיתוף הפעולה הכלכלי והמסחרי שאנחנו חתמנו היום הוא רק צעד ראשון במסע, בדרך ששיתוף הפעולה שלנו יהיה עוצמתי, מלא מניב פירות ומועיל לשני הצדדים. Cet accord prévoit notamment la participation aux foires commerciales et conventions économiques qui se tiendront dans les deux pays, l'organisation d'événements promotionnels et visites d'affaires, des discussions afin de créer des zones industrielles qualifiées au Maroc, l'échange d'expertise, la coopération entre les entités du secteur privé des deux pays, le développement de la coopération dans les domaines de la recherche, du développement, de l'innovation et des petites et moyennes entreprises. ההסכם הזה כולל תחומים רבים, שיתוף פעולה בירידים מסחריים, חילופי מומחים בין שני הצדדים, ארגון של אירועים משותפים לקידום סקטורים כלכליים ושיתוף הפעולה בתחומי הרגולציה ותחומים נוספים. Nous avons également identifié les secteurs à fort potentiel d'investissement et qui sont en phase avec ceux retenus par nos deux communautés d'affaires, en l'occurrence l'industrie 4.0, l'agroalimentaire, l'automobile, l'aéronautique, le textile, les technologies de l'eau, les énergies renouvelables, l'externalisation des services, les dispositifs médicaux et l'industrie pharmaceutique. אנחנו זיהינו סקטורים חזקים מאוד לפיתוח של ההשקעות בינינו, שיהיו בתיאום, שהוסכמו בין שני קהילות העסקיות של שני הצדדים, למשל בתחומי התעשייה 4.0, התעשייה, המזון החקלאי, תעשיית הרכב, תעשייה אירונאוטית, תעשיית הטקסטיל, הטכנולוגיות של המים ושל האנרגיות המתחדשות, ונושא השירותים והציוד הרפואי, כמו גם התעשייה הפרמקולוגית. Le Maroc se positionne comme un véritable relais de croissance et une base de production et d'exportation aux portes de l'Europe et de l'Afrique. מרוקו ממוצבת כבסיס חזק מאוד לחיזוק הסחר עם אפריקה ועם אירופה. Et nous avons convenu de mettre en place les mécanismes favorisant le développement d'un partenariat économique solide, répondant aux besoins et aux attentes des deux pays. Et à cet égard, nous envisageons de tenir la première réunion du comité mixte prévu par l'accord de coopération économique et commerciale très rapidement, ainsi que l'organisation d'un forum d'affaires des deux pays. כבוד השר, אני מאוד מאוד שמחה להגיע למרוקו עם הצוות שלי.
בשם ממשלת ישראל, לא רק בשם היותי שרת הכלכלה והתעשייה. Monsieur le ministre, je suis très heureuse de venir effectuer cette visite ici au Maroc, au nom du gouvernement israélien et avec toute mon équipe qui est là avec moi. אני באה בעיקר כדי לומר ששיתוף הפעולה בין העמים הוא דבר מאוד טבעי, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה המשותפת שלנו, אם אנחנו מסתכלים על התרבות, ואם אנחנו מסתכלים על החיבור האנושי החם בין העמים. La coopération entre nos deux pays est très naturelle. Si nous regardons l'histoire, les relations humaines, la culture qui nous lient, des liens qui sont très très forts entre nous. ולכן מהבחינה הזאת ההסכם הוא לא דבר חדש. Dans ce cadre-là, cet accord n'est pas une nouveauté. מה שחדש הוא אותה תוכנית פעולה שגיבשנו ביחד. אני במובן הזה שמחה היום לפגוש 3 שרים שמובילים את כלכלת מרוקו ולהטוות תוכנית שביחד חתמנו כרגע, לא על טקס נישואים חתמנו על הסכם שאומר מהם שיתופי הפעולה שישרתו ויקדמו את האינטרסים של שני העמים. Ce qui est nouveau, c'est le programme d'implication que nous allons mettre en œuvre et que nous allons mis en contact entre les équipes professionnelles des deux côtés qui vont dire quels seront exactement les domaines de travail qui vont avancer les affaires entre nos deux pays. ראינו שהקורונה בכל העולם חשפה את הצורך של האנשים לחיות, להתפרנס, לחיות בכבוד, והעשייה המשותפת או ההסכם הזה אומר לאנשים, יש לכם פה הזדמנות. Nous avons vu que la pandémie du corona a prouvé aux gens qu'il faut avancer, se mettre dans le travail. Et cet accord-là nous donne l'opportunité à dire aux gens, mettez-vous au travail, avancez ensemble pour s'en sortir de la crise que nous avons passée. הזדמנות לייצר יתרון לשכל האנושי, שמפתח טכנולוגיות, שמפתח תעשייה, שמביא את הטכנולוגיות לתעשייה המסורתית, ויוצר הזדמנויות לשני העמים כלכליות, תרבותיות ואחרות ברצון רב. C'est une opportunité pour le cerveau humain de développer, de trouver les manières de coopération et d'innovation et d'avancer, et qui va donner à nos deux pays, à nos deux peuples, de deux côtés, d'avancer dans l'innovation en commun. ישראל מכירה באסטרטגיה או היכולת האסטרטגית של מרוקו, בגיאוגרפיה הפוליטית, בגיאופוליטיקה שלה, גם מול אפריקה, גם מול אירופה, ואין לנו ספק שהשיתוף הפעולה בעניין הזה יפתח גם שווקים נוספים לתעשייה, לייצוא וליבוא בכל היבט שהוא. Israël reconnaît la place et les atouts du Maroc vis-à-vis l'Europe et l'Afrique comme vous avez décrit, et nous n'avons aucun doute que ça pourra servir beaucoup pour les deux pays pour avancer et développer dans le commerce mondial. ולכן ההסכם שנחתם היום הוא רק התחלה, הוא התחלה שתכליתה לסמן ביחד את המטרות שלנו. אני אמרתי ש$130 מיליון בשנה לא מספיק למדינות כמונו, צריך להגדיל את זה ל$0.5 מיליארד בשנה. אתה אמרת שזה לא מספיק, אני מקבלת גם את זה, ואני חושבת שהקצב שלנו ואומנות העשייה היא שתקבע את התוצאה. Et c'est pour cela que je dis que le niveau d'échange économique et commercial entre nous aujourd'hui qui s'élève à $130 millions par an n'est pas suffisant. Il faut très rapidement arriver à $500 millions par an. Et vous, Monsieur le Ministre, avez dit que 500 n'est pas suffisant non plus. Il faut aller même au-delà. Et je suis tout à fait d'accord avec vous. בישראל התעשייה, היצואנים, היבואנים מחכים לבשורה הזאת. אני נשלחתי לכאן גם מטעמם, ואני אומרת כאן לצדך שאנחנו מחויבים לעשות את המקסימום גם כדי לקצר טווחים, להסיר חסמים, להוריד רגולציה ולפעול באופן שיטיב עם שני העמים. Les industriels, les hommes d'affaires israéliens sont impatients pour pouvoir commencer à rentrer déjà dans les affaires. Et je peux vous rassurer de ma part qu'on va faire tout pour enlever toutes les barrières, toutes les régularisations, tout ce qui est nécessaire pour leur laisser le champ ouvert pour qu'ils puissent commencer à rentrer au travail. בהסכם סיכמנו את צוותי הפעולה שהקמנו ביחד, תוכנית פעולה, נמצא פה גם שגריר ישראל במרוקו שימשיך לעקוב מקרוב ולקדם את האינטרסים המשותפים שלנו, יחידת סחר החוץ על כל האנשים שלה, ואין לי ספק שמכאן רק אפשר להמריא ולהצליח ביחד. Nous avons établi des équipes de travail mixtes, nous avons des accords de travail, nous avons ici l'ambassadeur d'Israël qui est là, nous avons mon équipe qui est chargée du commerce extérieur, ils sont tous mobilisés pour pouvoir avancer très rapidement dans ce chemin. Thank you very much.